כבר בשבע בבוקר עם כמות הפצמרים ששוגרו לעבר יישובי עוטף עזה היה ברור, היום הזה הולך להסלמה. במשך שעתיים וחצי הג'יהאד האיסלאמי וחמאס שחררו כל רסן וירו קרוב ל-30 פצצות מרגמה לעבר העוטף. בצהל ירדו לבור בפיקוד הדרום, שר הביטחון אביגדור ליברמן כינס דיון חירום, ראש הממשלה נתניהו שהיה בדרכו לוועידה בגליל, הותקן כל העת והעביר מסר למערכת הביטחון, עקו בארגוני הטרור בכל הכוח. ישראל רואה בחומרה את ההתקפות עליה ועל יישוביה על ידי החמאס והג'יהאד האיסלאמי מרצועת עזה. צהל יגיב בעוצמה רבה על ההתקפות הללו. בצהל סיימו להכין את מפת המטרות ומטוסי חיל האוויר המריאו. אחרי שעות של מתקפות התברר כי צהל תקף למעלה מ-35 יעדי טרור בשבעה מתחמי טרור השייכים, גם לארגוני הטרור חמאס וגם הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני בשטח רצועת עזה. שישה מתחמים צבאיים נתקפו ובהם אתרי יחסון, אמצעי לחימה, מטרות ימיות ומפקדות טרור. במסגרת התקיפה צהל ביצע תקיפה רחבה גם לעבר מנהרת טרור התקפית של ארגון הטרור חמאס במרחב מעבר כרם שלום. מדובר במנהרת טרור שיוצאת מרצועת עזה, חודרת למצרים ומשם חוצה לשטח ישראל. המנהרה דו שימושית ומיועדת לצורכי טרור ולהעברת אמצעי לחימה לשטח מצרים. המנהרה הותרה בשלבי חפירה בסמיכות למעבר כרם שלום, בו עוברות סחורות רבות לתושבי הרצועה. זוהי המנהרה השנייה מנוטרלת באזור של מעבר כרם שלום והעשירית מאז אוקטובר האחרון. דובר צהל תת-אלוף רונן מנליס אמר בתדרוך לכתבים צבאיים, מדובר בפעולת טרור חמורה ומסוכנת ומתוזמנת כנגד אזרחים וילדים. ארגון הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני הוא ארגון טרור מוכוון אידיאולוגיות ומימון איראניות, ובשיגורים הוא השתמש היום באמצעי לחימה מתוצרת איראן. הבוקר מתחיל בהתקפה חמורה מאוד של ארגון הטרור הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, שזה ארגון טרור שמוכוון על ידי איראן, מקבל כסף איראני, הנהגה שלו נמצאת בקשר עם איראן, ומשתמש גם באירועים היום באמל"ח איראני, ולמעשה הוא יורה עשרות פצצות מרגמה בעיקר לעבר יישובים בשעה 7 בבוקר, אירוע חמור מאוד, חמור ביותר מהצוק איתן. בחודשים האחרונים וביתר סט בשבועות האחרונים פועל ארגון הטרור חמאס במטרה להפוך את מרחב הגדר לאזור טרור ולחימה. בצהל מעריכים כי הדרום לא הולך למלחמה, אולם כל עוד ישוגרו רקטות לעוטף צהל ימשיך להכות בחוזקה בחמאס. פיקוד העורף ניסו במהלך היום לשמור על שגרה מלאה, למעט ביטול אירוע אחד המוני, הוחלט להורות לתושבים להיות בקרבת מרחבים מוגנים ולשמור על ערנות על פי הוראות פיקוד העורף.